בהצלחה, עוזר מאמן עופר בן זאב, מנכ"ל עמי אסייג, מנהל קבוצה שמשון בן תולילה, רופא גוסטבו, מאמן שוערים אריק שמואלי, שופט ראשי מג'דד רושרוש, עוזר שופט יובבוב אפרים, שלום רב לכם וברוכים הבאים לאצטדיון אפולה עילית, או בשם השגור שלנו אצטדיון הסוכריה כפי שקוראים לו כאן. אנחנו במחזור מספר 16 של הליגה הלאומית בדוקרב תחתית מאוד מאוד חשוב, ונקווה שיהיה גם מעניין בין הפועל אפולה המארחת לבין הפועל פתח תקווה, שתיהן נמצאות בירקתי הטבלה. אפולה מקום 13 עם 15 נקודות, פתח תקווה מקום 14 עם 13 נקודות. אמנם יש עוד מספיק מחזורים עד לסיום הליגה, אבל זה קרב שאפשר כבר היום לקרוא לו קרב על 6 נקודות. יש לנו גם סיפור עבורכם בעמדת השופטים. השופט הראשי שלפנינו הוא מג'ד רושרוש, אבל מצידו תסתכלו על שני הכוונים, וכן תופעה בינלאומית שלא ידוע כמוה, או לא ידועה כמוה. שני הכוונים משני עברי המגרש הם אחים תאומים, אפרים יואבוב ודורון יואבוב. שני האחים התאומים הללו היום כוונים של מג'ד רושרוש. הנה לכם סיפור ישראלי שהוא סטארט-אפ. פועל אפולה בתלבושת הכחולה, היא המארחת, הפועל פתח תקווה בלבן. הפועל אפולה מגיעה למשחק הזה עם קווין ריינשטיין ודודו פיטון, שחוזרים להרכב הפותח אחרי שגם זכו לספסול מהמאמן רומן זולו. והפועל פתח תקווה, המאמן חיים שבו, בשתי הקבוצות גם יחד מאמנים די טריים שהחליפו את המאמנים הקודמים, את שלומי דורה ואת דגאי מסו. ביום רביעי האחרון, אבל כבד נפל על העיר אפולה, ומועדון הכדורגל הפועל אפולה בפרט, לאחר שראש העיר לשעבר צדוק נאווי הלך לעולמו בגיל 76, ויושב ראש מכבי אפולה לשעבר יוסף אסייג נפטר בגיל 84 מדום לב. נאווי כיהן כראש עיר בין השנים 1991 ל-1998. צדוק זיכרונו לברכה היה אחד מראשי העיר הבולטים באפולה. בשנות ה-90 הוא הניח את היסודות לפיתוחה של העיר שהתפתחה בצורה משמעותית. קדומיה לזכר ראש העיר לשעבר צדוק נאווי שנפטר השבוע, גם לזכרו של אחד מראשי מכבי אפולה בעיר שגם הוא הלך לעולמו בשבוע האחרון. לאחר שירותו בצבא התגייס למשטרה, עלה בסולם הדרגות והיה מפקד תחנה באפולה ומפקד בבית הספר לשוטרים. בצעירותו שיחק אסייג בקבוצת מכבי אפולה, ושנים לאחר מכן מונה ליושב ראש הקבוצה. בשנים בהן עמד בראשה הוא תרם רבות לכדורגל בעיר. הפועל אפולה, ראש העיר מר אבי אלקבץ, הנהלת הקבוצה ואוהדיה משתתפים בצערם של המשפחות. יהי זכרם ברוך. מאחורינו, ושוב סיפרנו בדיוק על הכניסה של רומן זולו מהצד הכחול כאן לנעלי שלומי דורה שעזב, ומסי דגו מהצד הלבן שלפני שלושה שבועות סיים את תפקידו והוחלף על ידי חיים שבו, כאשר שבו היום משאיר את הקפטן שלו רם לוי על הספסל. והשינוי הנוסף בפתח תקווה הוא שהזר טיסדל מושעה עדיין, צריך לרצות עוד שני משחקי השעיה ורק אז יחזור. פתח תקווה עם איגור וידל במרכז המגרש פותחת את הדוקרב הכל כך חשוב הזה
ותוקפת את השער של הפולה משמאל. שוורצבוים ששולח את הכדור לקפטן פז בן ארי, בצד שמאל איציק שולמייסטר שרוצה להשאיר מאחוריו את השער העצמי מאוד מאוד אכזרי שהוא כבש. אבל פתח תקווה בשבוע שעבר עם תיקו 1-1 נגד ביתר תל אביב בת ים מצליחה להראות ניצוצות אולי של שינוי, וצריך להזכיר גם שבמשחק החוץ האחרון שלה היא ניצחה את רעננה. ועכשיו זהו שוורצבוים עם הכדור החופשי הראשון במפגש הזה לעבר הרחבה של אפולה, והכדור הזה עדיין באוויר, עדיין לא מורחק, הסכנה עדיין במקום. בלי מנסה לשלוח את הכדור הזה לעבר אביב סלם, אבל עכשיו דנן, איציק דנן מרחיק את זה, אבל אפולה עדיין לא עברה למעשה את החצי, ופז בן ארי עכשיו משחרר את שולמייסטר. המשחק הראשון ביניהם העונה בפתח תקווה הסתיים בין פתח תקווה לאפולה בתיקו 1-1, כאשר את השערים כבשו נתנאל גולדמן לאפולה ופז בן ארי לפתח תקווה. עכשיו אולי החשיבות של המשחק הזה אפילו גדולה יותר. אפולה זמן מזמן לא ניצחה כאן את הפועל פתח תקווה. למעשה אין לה ניצחון ביתי על הפועל פתח תקווה כאן באצטדיון, אבל יש לה ניצחונות חוץ על הפועל פתח תקווה. היא רוצה לעשות היום פרסט בניצחון על הפועל פתח תקווה שנוהגת גם לנצח כאן. מרגישה טוב במקום הזה הפועל פתח תקווה. הנה כאן אנחנו רואים בפתיחה הזאת כבר אחרי 3 דקות שפתח תקווה חשה כמו בבית. ארבעה משחקים מתוך השבעה האחרונים בין היריבות הללו הסתיימו בתיקו. מעניין אם היום תהיה לנו כאן הכרעה כשאפולה סוף כל סוף אוחזת כמעה בכדור ושולחת אותו לעבר דור כוכב שמצליח לשמור אותו ולשלוח ליובל שוואט חזרה לכוכב, והכדור הראשון המוגבל הרחבה זה דנן, וזה ביתה של גולדמן החוצה. הכדור הזה פגע בשחקן של המלאבסים בדרך והולך לקרן שאותה עומד קווין ריינשטיין להגביה. קרן ראשונה במפגש הזה ללא קהל כמובן באצטדיון באפולה. קרן חלשה מאוד של ריינשטיין, אולי דנן יספק לו את האפשרות לתקן. כן, ריינשטיין עכשיו עם כדור טועה לתוך הרחבה, גולדמן, זה היה קרוב מאוד מאוד. עכשיו שוואט, שוב גולדמן, זה לא נגמר עד שזה ייגמר. אולי עכשיו יגיע גם ארז איסקוף מאחור, אבל השופט רג'ד רושרוש, מג'ד רושרוש, עוצר את החגיגה האפולאית ושורק לכדור של פתח תקווה. צליל נחמיה עם המסירה הזאת בעמדה שהפכה כמעט בלעדית של עמית רוזנבוים מצד ימין, משחק עכשיו אופק עושר. רוזנבוים על הספסל. בוא אליי דודו,
פז בן ארי, הקפטן, מעז, אבל המסירה שלו לא טובה. שוואט. הרביעה האחורית של אפולה, כאשר אסף אריאלי עם הכדור. דנן מארגן את העניינים ממרכז השדה, ריינשטיין מנסה לחטוף את הכדור הזה לאיגור וידל, וידל כל הדרך לפינה, ועכשיו להגבהה, מחפש שיתוף פעולה, מצליח למצוא את איתי לוי. לוי, שליטה מצוינת בכדור, וכדור שפוגע בביתנו של הבלם של אפולה, לחץ כבד מאוד, שולמייסטר. הבלם של אפולה מסתרע בכאב וקוטע גם את הרצף של ההתקפה המצוינת הזאת של האורחים. הכדור של איתי לוי פשוט ננעץ בביתנו של הבלם. כן, מסתבר שהמכה מהכדור היא לא כל כך פשוטה, אבל יש לנו התאוששות של ארז איסקוב. הוא יצא ויחזור לפתח תקווה לקבל עכשיו את הכדור מהשופט. שמענו, תודה. שופט מג'ד רושרוש, על פי החוק החדש, צריך לספק את הכדור הזה לפתח תקווה. אוסמה, תקן אליי, תרגע אותם. זה בדיוק מה שהוא עושה. שולמייסטר. ממשיכים מאיפה שהפסקנו. שולמייסטר מנסה למצוא את אביב סלם, הכדור מגיע לסלם. אולי איתי לוי לא היה מוכן לכך שסלם יגיע לכדור, אבל איתי לוי לא הספיק. מה שמוביל את המתפרצת הזאת, כולל עבירה של פתח תקווה, וצריך להיות אפילו כרטיס צהוב על בלימת המתפרצת הזאת, אבל אין צהוב, יש רק כדור חופשי למארחים. נתנאל גולדמן, קפטן גולדמן, מסירה של שוואט לא טובה. בינתיים 8 דקות ופתח תקווה נראית יותר על הסוס, למרות שהכדור הזה של סלם הולך החוצה. איזה גביר נהדר באפולה, שמש אפילו לא סתווית, אפילו יותר אביבית מגיעה כאן אל קר הדשא, למרות שהצלזיוסים נמוכים, אפשר להרגיש את הקור, אבל לשחקנים זה בהחלט בהחלט אפשרות נעימה להוכיח את יכולתם. הנה אושר שלא מגיע לכדור הזה, דנן. האם הכדור יישאר במגרש? לא, למרות המאמץ של דודו ביטון, הכדור הזה יוצא החוצה. גל צרויה נבלם כחוק על ידי גולדמן, וגם מקבל מכה. פתח תקווה אבל ממשיכה כרגע, צרויה מתאושש. חברים רוצים לראות שהוא מתאושש. וזה חיכה בדיוק איגור וידל עם הכדור. שולמייסטר. הולך אל בן ארי, צליל נחמיה. אושר מחכה מימין. דניאל שוורצבוים תופס עמדה במרכז. בן ארי מועדף בעורף על פני מתן גושה שנמצא על הספסל. פתח תקווה עכשיו עסוקה בשמירה על הפוזיישן והכדור שלה, לא בהתקדמות. איתי לוי, אפשר לראות את הכישרון של הילד הזה, עכשיו אושר! אולי התלהבתי קצת יותר מדי מהניסיון הזה,
הזווית הייתה בלתי אפשרית להבקעה, אלא במקרים מאוד מאוד נדירים, זה לא היה אחד מהם. אבל אפשר לראות שפתח תקווה שולחת אלה ההתקפות שלה, גם את אושר מימין, שולמייסטר משמאל. ואפשר לראות את ההבטחה התמונה באיתי לוי. ודודו, עלה! דור כוכב. עמית מור לא מצליח לשמור על הכדור הזה. בלי כפולה עדיין קצת מבולבלת, לא מרוכזת. לוי סלם מימין, עכשיו צרויה ברחבה, צרויה מנסה בעיטה, זה לא היה אמור להציק לגינסבורג וזה לא מציק לו. אבל פתח תקווה נראית הרבה יותר מסוכנת בתריסר הדקות הראשונות. בלי במרכז. איתי לוי חיכה מימין אבל לא קיבל. ניסקוב לכוכב. סלם שמחליף אגפים כמו גרביים, נמצא עכשיו משמאל, עובר אחד, מנסה עוד אחד, וידל ברחבה, זה מאוד מאוד צפוף. האופציה של שולמייסטר עכשיו היא במרכז לקפטן פז בן ארי. טוב נפתלי, יאללה, טוב. סלם. טוב היה, אבי, בסדר, הלאה, הלאה, הלאה. נפתלי, עמוד באמצע, עמוד, עמוד. שחק. שולמייסטר. כרגיל הוא מאוד מאוד פעיל. שני כדורים על המגרש, זה קצת בניגוד לחוק, עוד שיכול היה להיות הרבה יותר פורה. דודו ביטון עם נגיחת המשך אבל בלי כיוון. טיים ביטון במרכז ההתקפה של הפולה מחכה להזדמנויות שלו. איש היה אחד מהדמויות המרכזיות בהצלה של הפולה, בדרמה הגדולה של העונה הלאומית הקודמת. עכשיו נלחוץ לאוט, פרס אוט שמה, פרס אוט. העונה הזאת בינתיים עם שני שערים בלבד. לא יוצא משם, לא יוצא גולדי, וכדור שני, צויין. עכשיו דנן, ריינשטיין, שוואט, איסוס קטן שעלה לו באובדן פעם ראשונה. עכשיו ריינשטיין, הקשתה הזאת לעבר ביטון, אבל עומר קץ, השוער המצוין של פתח תקווה,
לא יחת מהגבהה שכזאת. יובל, אתה, יובל, אתה, הוא רחוק, אתה. עוד יובל, עוד עובד, עוד עובד, עוד עובד. אני. סלי, הוא גם עובד. בן ארי אושר עכשיו מימין, אבל הוא לא מגיע לכדור הזה. אסף אריאלי מקדים אותו. החטיפה הזאת יכולה להיות קריטית. שוב איסקוף במקום ובולם את הצ'אנס של צרויה ואיתי לוי. משהו חורק אצל המקומיים, משהו שפתח תקווה עדיין לא מנצלת. סלם, בלאי. עכשיו וידל. בלאי מעדיף ללכת לצליל נחמיה, לעורף שלו. אופק אושר מחכה ומקבל מימין. איתי לוי על הקו הזה. ממתין גם הוא, בלאי. מנסים להתארגן למרכז השדה, שולמייסטר, לתכנן. האם יש לנו פה ארכיטקטורה של משהו יעיל? הנה עכשיו וידל. שליטה מצוינת יש לאיגור וידל בכדור, אבל הפעם, אומר השופט, נגיעה האחרונה היא שלו. סלם. אגף מאוד מאוד פעיל לאגף השמאלי כרגע לעבר צרויה, משאיר את זה לא בכוונה לאחור לבלאי שמחליט ללכת ימינה. הקשתה לעבר וידל, צרויה ברחבה. מה רואה השופט רוש רוש? כדור חופשי לפתח תקווה. שוורצבוי עם ההקשתה הזאת כל הדרך החוצה. זה רושם שהפועל פתח תקווה משוות לחזרתו של אליאור משאלי שנפצע לפני 5 שבועות ב-0-0 הביתי עם כפר קסם. עדיין נמצא על שולחן הטיפולים, אמור לחזור בשבוע הבא, אבל קשה לה מאוד מאוד בחוד ההתקפה בלי משאלי. 10 שערים בלבד כבשה הפועל פתח תקווה העונה ב-15 משחקי הליגה הראשונים שלה. גם אפולה לא בדיוק כובשת את הכותרות בקטגוריה הזאת. 15 שערים ב-15 משחקים. עכשיו כרטיס אדום ביד של השופט רוש רוש. כרטיס אדום עומד להישלף. מי עבר את העבירה? מי סופק כאן את האדום? שולמייסטר על קר הדשא, כאשר כל הקבוצה מקיפה את כל פתח תקווה, מקיפה את רש רש. זאת אומרת שאנחנו הולכים לגלות שאיציק שולמייסטר הולך למקלחת מוקדמת כבר בדקה ה-20. נסתכל אחר כך שוב על העבירה שלו. 20. כרטיס אדום לשחקן הפועל פתח תקווה מספר 44. רוז אומר שהמורחק הוא פז בן ארי. אנחנו רוצים שוב לראות את העבירה. הנה זה מגיע. זהו שולמייסטר. זה לפתח לא עבירה של אדום. זה לא עבירה של אדום, אבל השופט רוש רוש ראה את זה אחרת.
ואיציק שולמייסטר, בניגוד לדעת הקרוז, איציק שולמייסטר יהיה האיש שיפנה את מקומו. עכשיו אחרי ההחלטה של רוש, זה כבר לא יעזור, אין לנו ור פה. ורוש מבקש מגל צרויה להפסיק להתווכח. בואו נראה, האם יש כאן... יש הליכה אל הכדור שמסתיימת בתוך הירך של שוורצבוים, אבל לא הייתה שם כוונה, ויכול להיות שצהוב היה מספיק במקרה הזה. השופט רואה מקום למשחק מסוכן ונותן כרטיס אדום לאיציק שולמייסטר. והפועל פתח תקווה, אחרי הפתיחה המצוינת שלה, נשארת בעשרה שחקנים. חיים שבו מסתובב חסר מנוחה, ואפשר להבין אותו. השחקנים האלה כבר מנוסים ויכולים להבין שאי אפשר לשנות את ההחלטה הזאת. בלי עבר, בלי תופסת של עבר, לא יעזור כאן שום דבר. שבו יצטרך עכשיו לחשוב כיצד הוא מסתגל למשחק ללא שולמייסטר מצד שמאל. ועם עשרה שחקנים, נתנאל גולדמן היה האיש שנפגע, חשבתי קודם שזה שוורצבוים. נתנאל גולדמן, הקפטן המארח, הוא זה שכרגע מתייסר מהכאבים ומחוץ לקווים. אבל עושה רושם שהוא יספוג את המכה הזאת והתאושש ממנה. האם פתח תקווה שספגה את המכה הזאת עכשיו על ההרחקה של שולמייסטר, האם היא תתאושש? האם היא תמצא את הדרך במשחק הזה להמשיך ולהתמודד, לנסות ולנצח? בואו נראה כיצד משחק עם עשרה שחקנים החל מהדקה ה-22. האם זה ישנה כאן את יחסי הכוחות כאשר כוכב מקבל את הכדור הזה ושולח אותו לדנן. כוכב עכשיו מקבל בחזרה, אבל לא מצליח ממש להשתלט. שולמייסטר עושה את צעדיו לחדר ההלבשה. אמרתי לך, דור, אין מה לעשות, אמרתי. וחיים שבו על הקווים מסתכן קצת בהרחקה בעצמו, כשהוא מוחא כפיים ציניות לשופט מג'ד רושרוש. בלי. סלם. טיים אביב סלם הוא האיש שתופס את העמדה של שולמייסטר משמאל, אבל למעשה נשארת פתח תקווה עם שלושה שחקנים בעורף, עם אופק אושר עכשיו עם הכדור, עם צלין נחמיה ועם פז בנארי, כשסלם כאמור תומך עכשיו בעמדה הזאת שאותה פינה נגד רצונו כמובן איציק שולמייסטר. אני יכול אפילו לומר איציק שולמייסטר המצוין. כוכב דנן, קווין ריינשטיין, עדיין לא הצליחה להציק אפולה לעומר קץ בין הקורות שפתח תקווה ולו פעם אחת ב-25 דקות. כוכב עכשיו יחפש עוד כדור רוחב. הייתה שם עבירה.
זה נראה היה כמו עבירה, אבל כנראה שלא הייתה. שופט רוש רוש מזהה שאין דחיפה. איזה כדור חוץ, כדור שוער של פתח תקווה. הראשון שלי לדבר, גדי! עזב, ארץ, יאללה, ריכוז! לא לפה! לא לפה! כדור שני! הוא אמר לו, הוא אומר לו. כל הצד השמאלי חשוב. עכשיו עזרת. פריצה של המגן עזרד, אבל אושר במקום. דור, כנס להם צדור. דור, גם עזרד שם, דור. עמית מור. כנס, כנס! גולדמן. גישה מצוינת של איתי לוי. צריך לעשות גם יותר הגנה לוי עכשיו, כשבקבוצה שלו בנחיתות מספרית. מעניין לראות אותו עוד, אותו ואת הפריצות והטכניקה שלו בקישור ובהתקפה. מצליח לשמור את הכדור הזה, לא מצליח לשמור את הכדור הזה בתחומי המגרש, זה יהיה כדור חוץ של הפולה. דנן. מי בא איתו? מי בא איתו? עוד פריצה של כוכב מימין. מי בא איתו? מי בא איתו? צועק המאמן רומן זולו. וכוכב פשוט שולח כדור לא מדויק למרכז. אין לו תמיכה כמו שהמאמן היה רוצה. אז עכשיו דנן בא לאסוף את זה מאחורה. נסה לפרוס את הכדור הזה לעבר עזרד. מצליח. עזרד ינסה משמאל את מה שלא הצלחו באפולה מימין. שוואט. גם הוא מצטרף למתקפה השמאלית. עזרד עכשיו עם אפשרות להרים ראש, לשלוח כדור לעמית מור. לא מגיע. עכשיו אבל פיתון נבלם על תיבת החמש במחיר של קרן. אבל איזו הזדמנות כפולה הייתה כאן לאפולה. ביתה הראשונה נעדפת, ואז ביטון מוצא את עצמו. צריך להגיב באינסטינקט מהיר כברק, ולכן זה רק קרן במקרה הזה. דנן עם כדור הקרן של הפולה. הגיע עד לכוכב. משאיר את זה לטיל של ריינשטיין. כדור אחד הולך עכשיו לשופרסל, לפולה. דרך חיים בר לב. מי שמגיע לאצטדיון צריך לעבור את השופרסל דרך מגרש החנייה שלו. עכשיו הוא ימצא שם גם כדור. יובל, שים לב, שים, זה מעליך, אתה רץ. איציק, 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 אתה רואה שם פה פולה, בוא מותק, בוא. הלאה, ראשון שלי, תדבר, בוא לפה, גודי, בוא לפה. איציק, עצור. בוא, עמית, בוא. הלאה, יובל, ריכוז, יאללה. ראשון שני, לא נופל. ודנן, דנן! גידל, צרויה, יש עבירה, שופט מה, הוא חושב שלא. בא אליי. גולדמן, שוואט עכשיו מימין, נעל פני כל המגרש, דור כוכב. אין ספק שההרחקה של שולמייסטר פגעה בפתח תקווה, שאיבדה את הרסן ומשאירה אותו עכשיו אולי די בחוסר ברירה בינתיים למערכת שלה, עם קווין ריינשטיין בעיגול האמצע. איציק דנן. גולדמן. שוואט. כדור הרוחב הזה לביטון, וזה 1-0 עם דנן. ביטון היה יכול לרבוש בעצמו והיה צריך אולי, לא הצליח. קץ הצליח רק להדוף את הכדור של ביטון, ואיציק דנן הגנרל במרכז השדה מגיח אל הרחבה ומעלה את הפולה
ל-1-0, למעשה בביתה הראשונה של הממשית למסגרת. הנה זה שוב בא, כאן ביטון מסתובב. אולי עומר קרץ ייקח על עצמו קצת אחריות, שההצלה שלו מביטון הייתה קצת נרפית עם היציאה הזאת ברגל, ואפשרה להציג דנן להבקיע. פעולה אחת, פתח תקווה אפס. עכשיו המשימה של פתח תקווה הופכת קשה שבעתיים בגלל ההרחקה של שולמייסטר והפיגור הזה אחרי חצי שעה בדיוק. פעם זה דניאל שוורץ פה עם ששרוע פצוע על הדשא. השופט מג'ד רושרוש ניגש לראות... לא, זה איתי לוי. איתי לוי, הפצוע הישראלי. שופט מג'ד רושרוש מגיע אל הקווים כדי לדבר עם חיים שבו, הוא קיבל הודעה מהכוון יואבוב ששבו כבר אולי קצת מגזים. כדור החופשי של פתח תקווה לעבר צרויה. כן, בספסל של פתח תקווה צועקים פנדל, אבל פנדל לא היה שם. בלי. בן ארי. סלם. לוי, וידל מחזיר את זה לבלי, עכשיו אביב סלם משמאל, בלי הולך דווקא לצפיפות הזאת של ההגנה, עכשיו איתי לוי, יש הזדמנות עכשיו בתוך הרחבה, אבל היא מסתיימת בלא כלום, והבעיטה הזאת הייתה מ-16 מטרים למעשה של... דניאל שוורצבוים. כוכב היה פנדל או לא? היה פנדל או לא? וידל תעתע בתוך מרכז המגרש ועובר, אבל כמה אפשר? כמה גשרים אפשר לעבור? וכמה צעדים, למרות הכישרון הטכני המצוין של הברזילאי וידל, זה קצת יותר מדי גם עבורו. סלם, צרויה, ויש השאר איציק דנן, הרבה פחות מדויק במסירה שלו, שמאפשר לפז בן ארי לשלוח אל השוער.
עכשיו קצת צריך להיזהר מהסתבכות. סלם מצליח לשמור על הכדור ולנסות להביא אותו קדימה לעבר איתי לוי, אבל לא. לא בכיוון בכלל, גם לא של גל צרויה. גולדמן. 10 דקות להפסקה. 1-0 להפועל עפולה. מהשער של איציק דנן בדקה ה-30. שער ראשון לדנן בין ה-21 העונה. במשחקו השישי בלבד בהפועל עפולה. העונה הזאת, רגע חשוב לדנן, רגע חשוב לעפולה. כרגע במצב הנוכחי יש לעפולה יתרון של 5 נקודות על פני פתח תקווה. שוואט, עזרד, עוד כדור רוחב, פס בן ארי במקום, אבל כוכב מקבל את זה, מחליף רגל, שוב ביטון נמצא בדרך ולא מצליח. דור כוכב על הקו. כדור חופשי של עפולה עם גולדמן. אין עבירה, יש חוק יתרון, שוואט יכול להמשיך עם הפריצה הזאת. רושוש נמצא קרוב ונותן לעבירה על עמית מור לעבור. עמית מור עכשיו שוב קם, מתאושש, מחזיר את הכדור לריינשטיין. דנן, צרויה, מתנפל, אבל אין לו בכלל אפילו למי למסור, וקודם כל הוא צריך להתעסק בהרחקה. גל צרויה נראה כבר מאוד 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 עייף וחלוד. שחקן שהחליף כל כך הרבה קבוצות בשנים האחרונות. כוכב, שוואט, עבודה יפה מאוד של בלי ונחמיה שם. הנה איתי לוי יוצא לדרך, אבל למי הוא ימסור? דנן לוקח לו. זו יכולה להיות מתפרצת מאוד מאוד קטלנית של... רציתי להגיד של עמית מור, אבל עמית מור לא משתלט על המסירה וכנראה גם לא כל כך באשמתו. סלם תחת לאף של המאמן שלו חיים שבו שלא מפסיק לחלק הוראות תוך כדי המשחק ויוצא גם מהאזור הטכני שלו. איסקוב נחמיה מתלבט מה לעשות עם הכדור, עכשיו שולח אותו לעבר וידל. סלם משמאל, בלי בא לעזור במרכז ומקבל. נפתלי בלי, בן ארי, מתחילים שוב את הדרך שהתחלנו מאחור עם סליל נחמיה עכשיו לעבר שוורצבוים. שוורצבוים, הסיבוב מוצלח, המסירה לוידל גם בסדר. עכשיו איגור וידל, הברזילאי, לסלם. סלם, האם הוא יחליט לפרוץ לו? הוא מחליט לשטוח כדור לרחבה לצרויה, לא בכיוון. איתי לוי, בלי, האם מישהו יבעט לשער בפתח תקווה היום? אפשר גם לנסות מחוץ לרחבה, וידל. צליל נחמיה. שוב, כדור טוב שלו לוידל. אבל החסימה מצוינת
של עזרד, וביטון לא יכול היה לעשות שום דבר מעבר לכדור שהוא פשוט הטיס אותו לעומר כץ. יש לנו פצוע גולדמן, כנראה גולדמן ליד וידל. דניאל גולדמן הפעם קם מהרצפה ומקבל כרטיס צהוב. איגור וידל הוא הפצוע הברזילאי עכשיו על קר הדשא. יהיה גם כדור חופשי לפתח תקווה, חמש דקות, קצת פחות מחמש דקות להפסקה, אולי זה יהיה קצת יותר מחמש דקות בגלל תוספת הזמן בעקבות ההרחקה של שולמייסטר. כוכב, זו זמן הרגע. גם איגור וידל מקבל את הכרטיס הצהוב. בואו נראה מה קרה שם, אולי אפשר ללכת לעבירה הזאת ולראות מה קרה עם הצהוב הזה. קצת חזק מדי הכדור הזה עבור עוזרד. סלם. בן ארי פורס את זה לעבר אופק עושר. צרויה במרכז, איתי לוי על הקו. לוי, איזה שחקן. כדור לא טוב מספיק עבור צרויה. גולדמן, דנן, משחק מתנהל בעצלתיים, אבל דור כוכב מקבל את הכדור במקום טוב ומשחרר אותו. רוש רוש רואה שם עבירה. ככה זה לא יעבוד לפתח תקווה עם הפרש הבודד בחוד גל צרויה. עם זה מסתדרת אפולה בקלי קלות. צריכה להאמר פתח תקווה טיפה על יותר כוח בשליש האחרון של המגרש. רגע אין לה את הכוח הזה. כשאיתי לוי עסוק בקישור ההתקפי, עסוק בקישור היצירתי, אבל פרט לצרויה אין מי שבכלל ייגש לרחבה ולאיים. וגם אפולה, לא מי יודע כמה פחות, אבל נהנתה מרגע אחד של התקפה מסודרת משמאל, כדור שביטון היה צריך להשתמש בו כדי לכבוש, עומר קרץ היה צריך להשתמש בו כדי להדוף. שניהם לא עשו את מלאכתם נאמנה עד הסוף, ואפשרו לאיציק דנן להופיע בשולי הבמה ולקחת את היתרון לאפולה,
שאנחנו עכשיו ממתינים לראות את שלט תוספת הזמן. שלוש דקות תוספת זמן. שלוש דקות. קדימה אחונה. לפולה יש זמן. גולדמן. שוואט. עכשיו צפוף מאוד שמה. שוואט לא מצליח להסתדר עם זה. סלם שוב שולח כדור קדימה בתקווה ולא בדיוק. דנן. בן ארי. חטיפת כדור מצוינת של גולדמן. עכשיו לביטון. ביטון לסף הרחבה. שולח את זה חזרה שמאלה. לעזרד. אין קרן אפילו. המקום, המקום, עמית, המקום. יש משהו עם יש לך דרך המה? יש לך דרך המה? ביגו! ביגו! דקה אחרונה ומחצית ראשונה עם כדור חוץ של אפולה לעבר ביטון דנן גולדמן תופס את דנן לא מוצא הכדורים שהקישור שולח לאחות גם בכחול וגם בלבן מאוד מאוד מפוקפקים שוב גולדמן, פתח תקווה לא מצליחה לשמור על כדור אחד אצלה בחצי המגרש של היריבה שלה אולי עכשיו עם איתי לוי גולדמן נאבק איתו בלי הזדמנות האחרונה של המלאביסים למצוא שער שוויון לפני ההפסקה סלם אין הרבה זמן להחזיר כדורים אחורנית בן ארי צליל נחמיה רוש רוש מסתכל בשעון וקוטע את הרצף של מסירות הרוחב האלה ומשאיר את הפועל אפולה ביתרון 1-0 בהפסקה מהבעיטה היחידה שלה למסגרת אחרי שהמשחק הזה שינה לחלוטין את פניו בעקבות ההרחקה של איציק שולמייסטר שלוש דקות לאחר מכן בדקה ה-30 אפולה כבשה וזה השער שמפריד כרגע בין הכחולים ללבנים אנחנו נהיה כאן במחצית השנייה בינתיים אני רואה חילוף בפתח תקווה כאשר הקרואטי בחילוף באפולה כמובן כאשר הקרואטי צ'ולינה עומד להיכנס במקום יובל שוואט שבאמת נראה היה מגושם בדקות האחרונות של המחצית הראשונה אולי הוא עייף, אולי הוא סובל מפציעה בכל מקום אנטוניני צ'ולינה שמשחק פחות והגיע מקרואטיה ובונים לו הרבה מאוד בונים עליו הרבה מאוד הוא האיש יעשה את העבודה באגף השמאלי של התקפת אפולה עכשיו במקום יובל שוואט זאת פתח תקווה אין שינויים בהרכב אנחנו יוצאים לדרך למחצית השנייה והכל כך קריטית אולי לשתי הקבוצות הללו גם יחד פס, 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 פס,
כבר יש לנו פצוע ראשון על קר הדשא, אביב סלם. הגיעה הראשונה של צ'ולינה בכדור, גולדמן עכשיו, ריינשטיין. דור כוכב מפנה מקום לאורך הקו, אבל ההגבהה מגיעה לעבר דודו ביטון. נו, לא ממש לעבר, לכיוון של. לוי, תאי לוי מתגבר גם על התיגר הזאת של צ'ולינה שמבצע העבירה. שוורסבוים משאיר את הכדור הזה לנחמיה. פז בן ארי בלי, רצה למצוא את סלם, מוצא במקום זה את עמית מור. עמית מור מתמקם עכשיו מימין, עמית מור מימין, צ'ולינה משמאל, ובלי במקום. תיקול חשוב מאוד מאוד של נפתלי בלי, שעכשיו מקבל גם את ההזדמנות במרכז השדה לדאבל פאס הזה, ומוליך את פתח תקווה אל חצי המגרש של אפולה. לוי, דרך כלל יש לו את הכישורים גם להתמודד עם המסירה הזאת. פעם אפשר לראות שהוא גם קצת מאוחזב מעצמו, איתי לוי. איסקוף, אריאלי, אסף אריאלי במרכז ההגנה של אפולה. גולדמן אוסף את הכדור מאסף. עזרת צ'ולינה, כדור למרכז, או מרכז במקום כדי למנוע קרן. ריינשטיין עכשיו גולדמן, ביטון נבלם בשנייה האחרונה על ידי צליל נחמיה. חילוץ מצוין, אבל צ'ולינה שולח את הכדור הזה והנגיחה הולכת לידיים של עומר כץ מראשו של דודו ביטון. אבל שוב, אפולה קרובה מאוד מאוד ל-2-0, הרבה יותר מאשר פתח תקווה ל-1-1. בואו נראה עכשיו את שוורסבוים, פסיכה איומה, אבל צרויה איכשהו מאפשר לכדור להגיע לאיתי לוי. לוי מנסה לבעוט, עושה את הדבר הנכון, אבל לא בצורה הנכונה. צ'ולינה, כדור החוץ יהיה של המלאבסים. צרויה, מוקף בארבעה, שוורסבוים. האופציות הן ללכת לבלי. פז בן ארי, הקפטן מנסה ממרחק, שווה בהחלט לנסות, והנה גינסבורג מוכיח שהוא ער לכדור הזה. כדור לגמרי לא רע של פז בן ארי. עמית מור מול בלי עכשיו, מור נבלם לחוץ. נפתלי בלי, אחד השחקנים הבולטים שיש בפתח תקווה היום, בתוצרת שלו, בתפוקה שלו, בדיוק שלו, גם בהגנה וגם בקישור. בואו נעיף מבט שוב על הכדור של צ'ולינה ולהזדמנות הזאת של ביטון, שבאקובטיקה הזאת לא מקשה יותר מדי על עומר כץ. ביטון עכשיו נגיעת יד, השופט מבחין בה, כדור חופשי של האורחים. יאללה, תגיד למה עושה את חמם. חמם, יאללה,
שימו לב, השמש עכשיו בעיניים של הכוון מן העבר השני של המגרש, של אחד היואבובים, או דורון או אפרים, האחים התאומים, אחים תאומים שמשמשים ככוונים במשחק ליגה לאומית. סיפור שאפשר למכור גם בחול, יוצא דופן, המצאה ישראלית נהדרת. אבל אחד מהם, או יואב או אפרים, נמצא כרגע עם השמש בעיניים. צריך כל פעם לחסות על מצחו כדי להבחין במתרחש. זה לא ייקח הרבה זמן עד שהשמש הזאת גם תשקע. בינתיים צ'ולינה, היעד הוא אנטוניני צ'ולינה עם הכדור. גולדמן. ריינשטיין. הולך לדור כוכב. הדור של הניסיון של ניסיון הפריצה של כוכב מסתיים בקרן. גם הזרד מצד שמאל וגם כוכב מצד ימין מחייבים את הגנת פתח תקווה להרבה מאוד גמישות וערנות. פריצות שלהם נראות מסוכנות. עכשיו הכדור מגיע לכוכב ברחבה מהקרן והכוון מזהה. זה היה כוון, כדור קרן. אביב, מספר 6, אביב! תראה, בבית, סילמתי רק השלט. ואם לא, אתה יכול לספר חשבון מה... ניגו! כדור קרן שצריך לבעוט אותו שוב. סקנד בול! דנן נמצא שם. שמונה כחולים ברחבה של עומר כץ. והכדור מורחק על ידי איתי לוי. עכשיו ריינשטיין. דנן, ביטון נמצא שמה, ההתנפלות הגדולה של אסף אריאלי על הכדור הזה לא מועילה לאפולאים. אפולה לוחצת את פתח תקווה במגרש שלה וזה מתבטא גם בחטיפות הכדור האלה, אבל הנה, צ'אנס לשוורצבוי ולצרויה. עובר את המגן שלו אריאלי, שולח לרחבה, וזה צריך להיות האחת אחת של פידל! הזדמנות הטובה ביותר של הפועל פתח תקווה. צרויה גם הצליח לעקוף את המכשול שלו וגם לשלוח כדור אל הברזילאי. ואפילו זה לא הולך לרשת, אפילו לא למסגרת של יוסי גינסבורג. כוכב. גולדמן, צ'ולינה, חזרה לקפטן. על האופק, תהיה מוכן, אופק. ריינשטיין. כדור מגיע לעמית מור. כדור הרוחב שלו. הופך לקרן נוספת לזכות בעלת הבית. איציק דנן עם עוד כדור קרן מקומי, נבלם אצל פז בן ארי, עד לריינשטיין. הלאה, קרוב איתי, קרוב, לא מרים, לא מרים! הכדור של ריינשטיין, כדור עקר של קווין ריינשטיין. קווין ריינשטיין בן ה-29 עם שני שערים העונה, במדי אפולה. אותה אפולה שמובילה כאן 1-0 בית בדרך לניצחון ביתי רביעי ברציפות. ניצחה כאן את
רעננה 1-0, את אקסל 4-0, ואת הפועל כפר שלם 2-0. לא ספגה כאן שער מאז שהפועל ירושלים קטמון ניצחה כאן 2-0 בנובמבר, ובינתיים ההגנה של עפולה ממשיכה בקצב הזה. הפרש השערים שלה בארבעת המשחקים הביתיים האחרונים שלה הוא 8-0, כולל השער של דנן היום. והמשימה של פתח תקווה קשה מאוד. עושה רושם שרומן זולו קודם כל ייצב את העורף של עפולה, ולכן זה לא כל כך פשוט להכניע אותה, במיוחד שאתה עם 10 שחקנים. בלי חצי המגרש של עפולה הוא בחצי המגרש הפעיל, אבל השופט ראה שם שכדור החוץ הזה שייך לעפולאים. כוכב מוציא אותו לריינשטיין ומאבד אותו לוידל. עכשיו וידל בדרך לצרויה ברחבה, צרויה לאיתי לוי, אבל איזה זינוק התאבדות שמה, שלוקח את הכדור מלוי ומקריב את עצמו אפילו בפציעה, אבל זה יכול היה להיות כל כך קריטי בשנייה הזאת של המסירה. הנה הרגע שבו איתן עזרד, ערן עזרד, הוא האיש שמונע את הביתה הזאת מלוי, אולי בונה השוויון, אבל עכשיו זקוק לטיפול בכדי להתאושש ולקבל את האשראי שלו על ההצלה. ריינשטיין מעביר את כובד המשחק ימינה, עכשיו דנן הולך שוב ימינה לעבר דור כוכב, רגע אחד דור כוכב נמצא שם מימין, רגע אחד עמית מור, שניהם יכולים להיות מאוד מאוד חשובים במערך של עפולה בחיפוש אחר שער שני. הנה מור, סלם מולו, שליטה טובה של מור בכדור, עכשיו גולדמן, אין עבירה על מור, בא לה יוצא לדרך, צודק היה שופט רושרו שעומד קרוב. איתי לוי מאבד לדנן, זה יכול להיות מסוכן. צ'ולינה, ההתערבות הזאת חשובה מאוד מאוד, התערבות של לוי. בר ירוחם עומד להצטרף לשורות הפועל פתח תקווה בחילוף הראשון שלה, כמעט שעה לקר הדשא של אצטדיון הסוכריה. בר ירוחם יהיה תוספת התקפית לפתח תקווה, והנה החילוף מגיע עוד לפני שהגענו לשעה. גל צרויה מחזיק גם את סרט הקפטן, מעביר אותו כרגע לדניאל שוורצבוים ומפנה את מקומו ל-30 הדקות האחרונות לבר ירוחם. חילוף מרענן של חיים שבו, וגם חילוף אפשר לומר מובן, כי צרויה היה, בוא נאמר, עייף תרתי משמע. בוא נראה אם ירוחם יוכל להוסיף פלפל לחוד המלאבסי. בינתיים זהו סלם, אופק עושר. ניסיון ראשון להגיע לירוחם. דני, בי אתה!
בלי חטיפה יפה של דנן, בלי לרגע חולם, עכשיו גולדמן, מאבקים מאוד מאוד קשוחים במרכז המגרש על כל כדור, ריינשטיין עכשיו קבל בחזרה כדי להיות הגנרל ליד גולדמן, קווין ריינשטיין, שני שערים העונה, ניסיון ביתה, עכשיו גולדמן משאיר את הכדור הזה, זה יגיע לצ'ולינה, אבל הוא צריך להתאמץ בכדי להתחיל את ההתקפה הזאת שוב, והוא לא מצליח, המעמד שלו יורד לטמיון של צ'ולינה. שוורצבוים, אושר, שוורצבוים, איתי לוי, הגנה הלוחצת של אפולה כמעט לא משאירה נתיבים לפתח תקווה. גולדמן אוסף את זה במרכז מאזרד, והוא דור כוכב, חזרה לקפטן. גולדמן מטיל את כובד המשחק עכשיו על ריינשטיין, ולאפולה יש גם זמן להתמזמז וללכת אחורנית, כי היא עדיין מובילה 1-0 וכמעט ולא מאוימת. אז עכשיו זהו ארז איסקוב ואסף אריאלי, הבלמים שמחליפים כדורים, וגם דנן. עזרד חשב שהוא הצליח להשאיר את הכדור הזה בתחומי המגרש, אבל השופט צודק, או הכוון צודק, אושר. נחמיה לשוער שלו. לוי. תאי לוי עכשיו בחוד המחץ של פתח תקווה עם בר ירוחם. בלי דור למרכז, לעבר ביטון, בן ארי במקום, ושוב אפולה מחזיקה בכדור הזה. שוורצבוים, איתי לוי, עכשיו הוא משמאל. כל פעם שהוא מגיע לכדור, יש עליו דאבל טים. איתי לוי ובר ירוחם עכשיו הם החלוצים של פתח תקווה. שניהם עדיין לא כבשו העונה. אפס שערים לשניהם ביחד. מצב לא פשוט עבור חיים שבו, שצריך למצוא סקורר אולי קצת יותר עקבי. גם גל צרויה שעזב עם צמד שערים העונה, אף אחד בפתח תקווה לא הבקיע יותר משני שערים, כל הקבוצה הבקיעה 10 ביחד, ולכן אנחנו בדקה ה-65 כשפתח תקווה נלחצת לשערה ועמית מור יוצא לדרך הזאת ונבלם על ידי עומר כץ. ירוחם. חילוף כפול הולך להיות עכשיו אצל אפולה.
66. איציק דנן מוחלף על ידי מוחה בדיר, מוחמד בדיר, לא גדיר אם כי אם בדיר, מוחמד בדיר במקום איציק דנן שכבש את השער, ועמית מור יוצא ודהן נכנס במקומו, גיא דהן במקום עמית מור. רענון כפול של המאמן רומן זולו שתופח לעמית מור על השכם, על המאמץ שלו. מקווה עכשיו לקבל תוצרת גם מהמחליפים שלו. צ'ולינה, הוא היה המוחלף הראשון, זה כמעט מגיע לראש של דהן. גיא דהן היה שם, ריינשטיין עכשיו, דהן, ריינשטיין נשאר עם הכדור, מה שמשאיר אותו בסוף לאביב סלם. וידל סוחט את החוץ שהוא רצה. מוחמד בדיר עם מסירה לא טובה, בלי בר ירוחם, עוד לא יצא לו להיות פעיל מספיק. עכשיו הוא יקבל את כדור החוץ הזה מהנגיחה של עזרד. אנחנו שלושת רבעי משחק במחזור מספר 16 בליגה הלאומית. 1-0 לאפולה עדיין מהשער של דנן בדקה ה-30. 10 שחקנים להפועל פתח תקווה אחרי הרחקה של שולמייסטר בדקה ה-21. פז בן ארי, הקפטן, עולה לחצי המגרש של אפולה. רבע משחק בלבד נשאר לפתח תקווה לנסות ולהימלט מהפסד. רם לוי, הקפטן שלה בדרך כלל, עומד להיכנס. וגם דור מוסקוביץ', שני חילופים בדרך אצל חיים שבו, הם כבר על קו האורך, ממתינים. גולדמן בינתיים, צ'ולינה. דודו ביטון לא מפסיק לרדוף, בדרך כלל הערב הזה הוא רדף אחרי צללים, אבל הוא פשוט נותן את כל הזיעה שיש לו בכל מקום. לא מפסיק לחפש את ההזדמנויות. כן, הערב מתחיל לרדת על העמק. אפולה עם אסטדיון שבו הזרקורים הודלקו לא מזמן. בינתיים זרקור אחד בולט שלה נמצא על לוח התוצאות, 1-0. אולי בדרך לשלוש נקודות חשובות מעין כמותן. צ'יצ'ולינה, או צ'ולינה רציתי לומר, לעזרד, עכשיו עזרד לרחבה, פז בן ארי נמצא שם ומרחיק. עכשיו בדיר, לוי נאבק איתו, איזה יופי של חילוץ של איתי לוי, אבל אין לו את מי לחפש עכשיו, מוצא בכל זאת את ירוחם. לא, זה לא היה ירוחם, מצא שם את וידל, והעבירה היא על לוי, שסוחט גם כדור חופשי. מספר 6, אסף אריאלי. אביב סלם יפנה את מקומו למוסקוביץ'. דור מוסקוביץ' במקום אביב סלם. ודניאל שוורצבו עם הקפטן, הסרט הקפטן יעבור בפעם השנייה במשחק הזה. משוורצבו עם לרם לוי שהוא הקפטן ביום בהיר. בכל מקרה, עכשיו רם לוי נכנס ל-20 הדקות האחרונות של הפועל פתח תקווה באפולה. יש לנו שלושה חילופים שנערכו מכל צד בינתיים. בואו נראה מה יעשה הריפרש הזה לפתח תקווה ולאפולה. וידל, אין מי שיגיע לכדור הנגיחה הזה. הייתה שם גם עבירה, או שהכוון סימן אופסייד. יש לנו כדור חופשי של אפולה. עשרים דקות לסיום, אפשר לומר
שוב, שהמשחק הזה השתנה לחלוטין בדקה ה-21 עם הרחקה של שולמייסטר. עד אז הכתיבה פתח תקווה את הקצב, אבל צריך לומר שעד עכשיו בשעה ו-10 דקות עמית גינסבורג בין הקורות של הפולה לא נבחן כלל וכלל. היה רצינית מאוד מאוד פחות של המלאביסים. ירוחם צריך לעבוד עכשיו בחצי המגרש שלו כדי להוביל את הכדור הזה, והוא עושה את זה דרך פס בן ארי. היי בלי, נפתלי בלי, ירוחם, אופק אושר למרכז, מוסקוביץ' לא אשם בכך שהוא לא יכול היה להשתלט על הכדור הזה. דור מוסקוביץ' בעמדה עכשיו שפינה אביב סלם, הוא צריך להיות התוספת שתופסת מצד שמאל. דהן, כדור החוץ יהיה של האורחים. גולדמן הצליח בשנייה האחרונה לשחות קרן. לא, השופט רוש חושב שהנגיעה הייתה כבר כשהכדור היה מעבר לקו. אז עומר קץ עם כדור שוער. לוי, מוסקוביץ', בלי, אילו רק יכלה פתח תקווה להיות כל כך מדויקת בשליש האחרון של המגרש. וכאן הכדור הזה לא מגיע אפילו לקרבת בר ירוחם. אושר עוצר את ההתקפה של אפולה. לוי, הנה עוד לוי, איתי. רם לוי היה הקפטן ששלח קודם את הכדור, ואיתי לוי סוחט קרן לאורחים. קווין. כדורים הנייחים הם אלה שיכולים לעשות את ההבדל. קווין, מהר אליי, מהר. גיא, לך לחצי, גיא. אז זה הצ'אנס של פתח תקווה לשלוח שחקנים קדימה. גולדי. הנה הקרן הזאת שחולפת על פני כל העולם ואשתו. ראשון שני, יאללה אפולה, יאללה! דן. גיא דן משאיר את היוזמה בידי אפולה. צריך לומר רבע שעה לסיום שהכדורגל כאן במשחק הזה הוא בכלל לא העניין. הוא מחלש מאוד מאוד הכדורגל, מאוד מאוד לא מדויק, נטול הזדמנויות כמעט, מעט מאוד לכתוב עליו הביתה. אבל שוב, הכדורגל הוא כנראה לא העניין, מלחמת ההישרדות היא העניין. בינתיים היא פועלת לטובתה של אפולה בכחול, שמנסה גם את הכדור בננה הזה של דור כוכב שלוקח אחריות. צריך, פחות או יותר, לוקח אחריות ומתנצל על הכדור הגרוע שלו. בראבו, דודו, בראבו!
פעם אחת לוי מצליח לעבור והשופט מאפשר לו, בפעם השנייה השחקן הכל כך מוכשר הזה של פתח תקווה מקבל גם את השריקה. את הביטה החופשית יצטרך וידל לקחת בצורה מסודרת. פעם נוספת אופק אושר שולח את הכדור הזה אליו, פתח תקווה משחקת משחק מסירות קצר. בעפולה 9 שחקנים שומרים על מוליך הכדור. איתי לוי גם הוא עייף כבר. ביטון נאבק עם צליל נחמיה, עכשיו ביטון שולח את זה לגולדמן שלא ממהר לשלוח את הכדור לדור כוכב למרות שהוא היה פנוי מאוד מאוד לאורך הקו הימני. הזמן משחק תפקיד חשוב מאוד עכשיו במפגש הזה, ותראו מה שעושה אפולה, מריצה את הכדור ואת המחוג. 13 דקות לסיום עם 1-0 כל כך קריטי ברגליה, ומעט כל כך מעט איומים או איום מצד פתח תקווה. עכשיו עזרד, האיש שהתחיל את המהלך שהביא ליתרון של אפולה, סירה לא טובה שלו, אבל שוב עזרד מקבל צ'אנס אחרי חטיפה, ועכשיו זהו דהן. דהן מנסה ונבלם על ידי פז בן ארי, האמין כל כך והמסור. עכשיו שוב גיא דהן. גיא דהן רצה את ביטון. היה מאוד מאוד מרושל במסירה שלו. וכדור החוץ הזה יהיה של אפולה. עוד חילוף מתכנן רומן זולו. על הקו כבר אפשר לראות את אפיק כהן עומד להיכנס, והנה השלט מונף. אפיק כהן יחליף את דודו ביטון שעשה את שלו עם כל הזהב והמאמץ. אפיק כהן עכשיו יתרום למאמץ המלחמתי שנותר ב-11 הדקות האחרונות של אפולה. אפיק כהן במשחק השביעי בלבד העונה, הקשר בין ה-24 שהגיע לאפולה ב-2017 מנוף הגליל, אז היא הייתה עוד נצרת, אליט. כל עבירה כזאת מקרבת את הקץ של פתח תקווה. יש גם כרטיס צהוב לבלאי. נפתלי בלאי עם הצהוב הזה. דור כוכב עומד להשתמש בכדור החופשי שפתח תקווה העניקה לאפולה. ריינשטיין, גולדמן, חזרה לקווין, הגבעה לעבר דהן, למעשה עומר קאט שולט ברחבה שלו. לוי, לוי וירוחם לא מצליחים להפעיל שום לחץ על העורף של אפולה, ובטח לא על השער של אפולה. 9 דקות לסיום ה-90.
עזרד למחליף כהן. צ'ולינה. פס בן ארי, תחנה האחרונה. מתקדמים צעד אחר צעד באפולה, עכשיו צ'ולינה לבדיר, לריינשטיין. אפשר גם להחזיר כדור על 40 מטרים לשוער גינסבורג המובטל כל כך בערב האגום הזה של פתח תקווה. עכשיו צריכה גם להסתדר עם הפציעה הזאת של אופק אושר. ונקבל גם את החילוף האחרון, שני חילופים אחרונים של חיים שבו, שעומד להכניס את אגבריה ואת נאווי אל המגרש. אבל רק רגע, קודם כל זוהי פתח תקווה שמנסה לתקוף. עכשיו עם ההפוגה הזאת, עם הכדור החופשי של המקומיים, לקבל את החילוף הזה שבו אופק אושר יוצא ובמקומו ייכנס בר נאווי. וגם היגור וידל הברזילאי יוצא ומוחמד אגבריה נכנס. שני החילופים האלה ניסיונות התקפיים אחרונים של שבו בשבע הדקות האחרונות בכל זאת לחזור הביתה לאם המושבות עם משהו ביד. בדיר, הנה נאווי, בלי אגבריה. תאי לוי מחכה לשריקה של כדור חופשי על נגיעת יד של המערכת שלו ולא מקבל אותה מרוש רוש. אם אנחנו נקבל עוד איזה משהו דרמטי בדקות הספורות שנותרו, שהכדור הזה עולה יותר גבוה מגבעת המורה. בדיר. צליל נחמיה מקדים את אפיק כהן. נאווי, לוי, גולדמן בדרך. עכשיו נתנאל גולדמן. קווין חדש. קווין ריינשטיין. דור כוכב שחיכה הרבה זמן ושולח לרחבה את גיא דהן. לא שולח אותו מספיק טוב. אבל זה היה רגע שבו הגנת פתח תקווה עמדה בסיכון. גולדמן, כדור קרן למארחת. זה הולך להיות ניצחון ביתי ראשון של הפועל עפולה על הפועל פתח תקווה. בואו נראה אם זה יקרה. מיוחד עכשיו אם היא תכפוש שער שני, זה ישאיר לה את כל הסיכוי הזה, והיא קרובה לשער שני של גיא דהן, שלא מתחבר למסירה הזאת משישה מטרים. אז זה עדיין 1-0, עדיין פתח תקווה בתמונה.
כוכב, אבל פתח תקווה עייפה ולא לוחצת, ועכשיו הכדור הזה הולך לכוכב, צ'ולינה מנסה להגיע, דן מנסה להגיע, זה בכל זאת נשאר אצל המקומיים ואצל אפיק כהן. בדיר חוטף את זה. זה היה לחץ כבד של הפולה על השער של עומר קאס, גם הוא לא עמל יותר מדי היום, אבל כדור אחד הוא הוציא מהרשת, וזה כל ההבדל בינתיים. איזו אכזבה כשהכדור הזה לא מצליח להישאר בידי נאווי, כשהוא קיבל אותו מאגבריה, שני המחליפים. ליגה הלאומית כרגע עם אפולה שעולה למקום ה-12 ב-18 נקודות, ופתח תקווה שנשארת במקום ה-14 עם 13 נקודות. אבל הפער מהמקום ה-14 ל-13 הוא 5 נקודות, מה שיהפוך את המצב של פתח תקווה להרבה יותר קשה אם היא לא תמצא כאן את השוויון. בואו נראה עכשיו את אפולה עם גולדמן ששולח את הכדור הזה ימינה. העייפות מנגנת כינור ראשון, בלי. הנה מוסקוביץ', והמחליפים הרעננים יותר יעשו את ההבדל. צליל נחמיה הוא לא אחד מהם, אבל הוא מוסר את הכדור קדימה. איתי לוי ודאי לא אחד מהם, עמל ללא לאות, הצליח למצוא את בלי משמאל ולהיכנס לרחבה בעצמו. לוי, האם יש שם דחיפה? אין דחיפה ברחבה, יש כדור חופשי לזכות אפולה, וכרטיס צהוב על התחזות. קצת, גם זה קצת מוגזם אני חושב מצידו של השופט רוש שמוציא את הצהוב הזה. בואו נראה שוב האם הייתה שם התחזות. דור מוסקוביץ' מקבל את הצהוב הזה. אני לא יכול להגיד לכם עכשיו בבירור מהעמדה שממדת השידור זה נראה היה לא נחרץ לחלוטין שהוא מבצע שם זינוק תיאטרלי, אבל זה מה שיש, ולהפועל פתח תקווה יש עוד דקה אחת ותוספת זמן כדי להימנע מהפסד לעפולה. הפסד ראשון בעידן המודרני של הליגה הלאומית וליגת העל, הפסד ראשון שהולך וקורם עור וגידים להפועל פתח תקווה כאן, וניצחון ראשון לעפולה כאן בעידן המודרני. ומאמן עפולה רומן זולו עוד עומד להכניס את המחליף האחרון שלו, את אילי טרוסט, אולי גם כדי להזיז קצת את מחוגי השעון. אני חושב שחיים שבו יודע שמצבו בחירה. אין עבירה, בלי חוטף את זה, איתי לוי מוביל את הכדור הזה, נשאיר אותו במרכז לבר ירוחם, והניסיון הזה של ירוחם נבלם. מוסקוביץ' עדיין עם ההתקפה של פתח תקווה לירוחם. ההקשתה לעבר אגבריה. כדור החוץ של המלאבסים, ואילי טרוס ייכנס עכשיו במקום הקפטן נתנאל גולדמן. יוצא הקפטן שלנו, מספר 11, נתנאל גולדמן. נכנס. מספר 15, אילי טרוס. הצלחה אילי.
כן, 5 דקות תוספת זמן, זה מה שנקבל כאן, ובצדק. אחרי שטרוסטי ייכנס, הנה, השלט כבר מונף. ועכשיו החמש דקות האלה מתחילות בכדור חוץ של הפועל פתח תקווה, שתנסה להפוך אותו לכדור קרן עם בר נאווי. בידיים הארוכות שלו, אבל זה הולך קרוב מאוד, ונבלם על ידי 4 בכחול. עכשיו כדור החוץ שוב של נאווי. לוי, איתי לוי, לצאת מהסבך הזה קשה מאוד מאוד, ולכן גם לא יוצאים ממנו. הנה הקפטן רם לוי מגיע גם הוא לימינה. צ'ולינה, רוש רוש עכשיו הולך לדבר עם רומן זולו, לא, הוא הולך לספסל ומוציא כרטיס צהוב לעוזר המאמן של הפולה. עופר בן זאב היה האיש שספג את הצהוב הזה, ואפולה עכשיו עם טרוסט בנגיעה הראשונה בכדור. פדיר, טרוסט, לפתח תקווה אין כבר מה להפסיד, אבל הכדור לא מגיע לרגליים של מוסקוביץ'. רם לוי, נחמיה, מוסקוביץ' לא יגיע לזה. גיא דהן יכול לפרוץ, קבל אפיק כהן, מנסה להחזיר לדהן. חוסר הדיוק במפגש הזה הוא פשוט פשוט אומלל, כלומר הדיוק הוא אומלל, וחוסר הדיוק הוא ממש ממש כמעט בכל מהלך. נאווי, רם לוי, פחות משתי דקות. לוי, כיסוי מצוין של אפולה, שמירת לחץ על כל כדוגלן עם הכדור, ועדיין היו דברים מעולם. כשאנחנו נכנסים לדקה האחרונה של תוספת הזמן במפגש הזה בין אפולה לפתח תקווה, עם רם לוי ונאווי, ותהיה כאן עוד הוצאת חוץ לאורחים. הלאה, דקה, אפולה, דקה! דקה, דקה! לוי, מלוי ללוי, מרם לאיתי, מאיתי לרם. עכשיו יש כדור חופשי לאגבריה, ואולי ההזדמנות האחרונה של פתח תקווה להשיג שוויון דרמטי. אחרי הביתה החופשית הזאת תשמע שריקת הסיום. לכן אתם רואים את כל שחקני פתח תקווה, פרט לשוער קץ ולנאווי, בתוך הרחבה של אפולה עם אגבריה, מוחמד אגבריה, מוחמד המקביה במקרה הזה, לקרוש של היריב שלו, וסוף סיפור פתח תקווה ככל הנראה. אולי עוד ניסיון אחד, אגבריה מנסה לחפר ולא מצליח, ותראו מה הולך לקרות כאן, מתפרצת כל הדרך, אולי ל-2-0 של בדיר. בדיר טועה, טעות מרה, משאיר את ה-1-0 בעינו, אבל האם זה ייתן צ'אנס למוסקוביץ' עכשיו? אפילו בפריצה הזאת של בדיר, אפולה לא כובשת. עד די כך המצבים כאן היו איומים ונוראים, אבל בסופו של דבר איש לא יזכור לאפולה את ההחטאה הגדולה הזאת, גם לא לבדיר,
כי היא מנצחת 1-0 את הפועל פתח תקווה ופותחת עליה פער של 5 נקודות. פתח תקווה נשארת עם 13 נקודות מתוך 48 בלבד במקום ה-14, מקום אחד מעל הקו האדום, מקום שמוביל לפלייאוף, מקום רע בתחתית. אפולה נושמת קצת אוויר לרווחה בניצחון ההיסטורי הראשון שלה בעידן המודרני של הליגה הלאומית וליגת העל על הפועל פתח תקווה. 1-0 מהשער של איציק דנן אחרי 30 דקות. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. כאן אבי מלר, הנפרד מכם בברכת כל טוב ולהתראות בשמחות צבריות ואחרות. ביי ביי, סוף שבוע טוב. Happy New Year!